שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם מתכון לתמצית שרמלה. המצרכים הם 20 פלפלי שטה, 8 שיני שום, 1 כף פפריקה מתוקה, מעט מלח, מעט מאוד סוכר כי הפלפלים מאוד מאוד חריפים. מי שאוהב חריף מאוד מאוד לא צריך להוסיף את הסוכר. מיץ מחצי לימון אחד סחוט, כפית אחת של כמון, 2 כפות גדושות של רסק עגבניות ו2 כפות שמן. אני שמה את הכל בקערת המיקסר וטוחנת את הכל לעיסה אחידה. להעביר לצנצנת, לשים מעט שמן מעל ולשמור במקרר. זוהי רק התמצית. לפני הבישול להוסיף מים וכוסברה קצוצה. נשמר במקרר כמה חודשים. הצ'רמלה טובה לכל דבר שרוצים להוסיף בו חריף, כמו דגים, כמו שקשוקה, לתבשילים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו לערוץ היוטיוב שלי, ובהצלחה!